מה שצריך לעשות, נעשה. המטרה שלנו זה להחזיר את תושבי הצפון לבתיהם. עבור החזרת תושבי הצפון לבתים שלהם, אנחנו נהיה מוכנים לעשות כל מאמץ. זו המשימה שלכם, זו המשימה של צה"ל, וזה מה שנעשה, ונפעיל את כל מה שצריך. הכוחות שלכם, כוחות אחרים, מהאוויר, מהים, וגם מהיבשה. دولة الشعب للمطار سنواجه أي احتمال ومستعدون إذا قرر الإسرائيلي أن يدخل بريا فالقوات قوات المقاومة جاهزة للالتحام البري نحن أعدينا وتجهزنا وبالتوكل على الله تعالى واثقون أن العدو الإسرائيلي لن يحقق أهدافه وسنخرج منتصرين من هذه المعركة